היי חברים, שלום לכולם. היום אנחנו הולכים לעשות סיקור קצר על מנגנון של קאט בלון יפה, סקסי, חבל הזמן, של חברת מיינקראפט. ממש אהבתי אותו, אמנם הוא, כן, אפשר להרכיב עליו בלונים קטנים, כן, זה בלון של חברת פניקס, אנחנו יבואנים של החברה הזאת. זה בלון קרבון, ארמיד יותר נכון, עם ליבה של מינרוסטה. אפשר להכניס פה עד 4,500 PSI, בלון הזה 300 בר, נעבור לזה אחר כך. עכשיו, נחזור לקאט. קאט באמת מיוחדת של מיינקראפט, מרס, כמו שאתם רואים כאן. גימור מפגר הם עשו פה, לא כמו הקאטות שהיו לפני זה למיינקראפט בכלל, כאילו הכל שונה בטכנולוגיה, במראה, הכל לגמרי. הם גם הצליחו להרכיב כאן את הרגולטור המיני שלהם של חברת מיינקראפט, גם רגולטור משוגע. פה הוא ניתן לכוונון הרגולטור. אוקיי, מה שאתם בעצם צריכים בשביל לכוון את הרגולטור, זה בעצם לקחת פלייר שפיץ או איזשהו מברק דג, ולהיכנס פה לחורים הקטנים האלה, ופשוט לסובב את זה בעדינות, ימינה, שמאלה, זה זז. וככה אתם בעצם מכוונים את הכלי דרך כרונו. עכשיו, כשאנחנו הולכים להרכיב את הקאטות האלה, אני יוציא גם שעון איפשהו לכלי, או שהוא יהיה כאן בדיוק השעון, או לכאן אני אוציא אותו, לא יודע. עוד לא החלטתי, אני כבר הולך להרכיב את הקאטות האלה, כבר הכל מוזמן ומכור בגדול. עכשיו, בואו נראה איך אנחנו מרכיבים את הבלון עצמו, לתוך הקאט מחברים. בלון אין לו אוויר, ברור, כן? כי אם היה אוויר הוא היה דולף אותו. אז בואו אני אראה לכם. בגדול, כשרוצים להרכיב את הבלון הזה, צריך לפתוח 4 ברגים, 2 בצד הזה, 2 בצד הזה. הקאט עשויה משתי חלקים נפרדים. זה קלות, פשוט לשבת בשיחים באמצע הקרב ולהחליף בלון. זה לא כזה נוח, כן? כי אתם עם הרובה עצמו, להשקיף את הרובה, אבל לשבת בשיח ככה, כן? אם יש לכם חיפוי, זה אפשרי. הנה, ראיתם? צ'יק צ'ק, פרקתי אותו. רגולטור, הוא זז. זה נותן לכם את האפשרות להרכיב את הבלון. אפשר להכניס לכאן את הבלונים הסטנדרטיים, כן? שהאלומיניום של נינג'ה או של טיפמן, הבלונים של 12C. וגם אפשר את הבלונים שלנו, אוקיי? גם ניתן להרכיב אותם פה ככה זה נראה. הכל מוברג, תשמעו, סקסי לגמרי, חבל הזמן, סקסי לגמרי. אני גם עכשיו חושב איך לחרות את הקאט הזאת, בשביל שאני אוכל להרכיב לפה בלונים טיפה יותר גדולים. של 0.30 גרם או של 0.45 מיליגרם. ככה זה נראה. אתם בעצם אחרי זה סוגרים את כל 4 ברגים בחזרה. כן, אני רק נשים את הבורג, סתם בעדינות, כן, שזה לא יפול לנו העקב הזה. זהו, ככה. וזהו. וככה בגדול אתם מקבלים את הקאט עם הבלון ביחד. כמה יריות אפשר לבצע על הבלון הזה, אתם תשאלו. אז התשובה היא כזאת, תלוי במערכת שאתם משתמשים. אם זה מערכת של מיינקראפט והבלון מלא ל-4,500, אז היא תיתן לכם משהו כמו 800,000 יריות. עשינו בדיקות על הבלון הזה עם ראש SLP ועם הרגולטור הזה. הקטנצ'יק, אנחנו הוצאנו מהבלון הזה גמר בפרוטאוס 3. אנחנו הוצאנו קרוב ל-1200 כדור. בוא נגיד 1,000 כדור יש לכם בוודאות. בהכי ודאות 800 יריות על בלון כזה. לקלעים זה יותר ומעבר, כן? כי קלע יורה בודדות. עכשיו, נוחות של הקאט, אהבתי מאוד. אמנם הבלונים של פניקס הם טיפה יותר ארוכים, כן? אבל עוד פעם, זה בלון קומפוזיט, זה בלון ארמיד, קרבון בוא נגיד. והוא יותר טוב מבלון אלומיניום. קודם כל זה הבטיחות, ובית כל אתם יכולים למלות פה יותר. אבל בכתף עצמה זה לא מפריע. פה מה שאני לא אהבתי בקאט זה שהעקב פה הוא טיפה יותר מדי רחב. אני עוד לא יודע איך זה יהיה עם הווסטים, כן? כי פה תמיד לכולנו עובר וסט, רצועה של הווסט, אז אני לא יודע עד כמה זה יהיה נוח, אני כבר אבדוק את זה יותר מאוחר כבר, מתי אני ארכיב את הקאט הזה לכלי, ואני אעשה איתו כמה משחקים, ונראה מה יהיה הלאה.
אבל בינתיים אני מאוד התרשמתי, המינוסים של הקאט זה, כמובן זה הרכבה, קאטות כאלה על הכלים, זה תמיד צריך לחתוך איפשהו, לנסר וזה, זה בסדר, זה כבר ברגיל. המינוס זה שאני לא יכול להרכיב כאן בלון יותר גדול, כמו בקאטות של פרוטאוס, שם אפשר לשים את כל הגדלים של הבלונים הקטנים. שאין לי יציאה פה לשעון, היו יכולים לעשות את היציאה של שעון לפה איפשהו, שיהיה יותר נוח במקום לחרות איפשהו או להוציא, פחות בלבולי מוח. נראה לי זהו, זה המינוסים היחידים שיש, בגדול זה לא מינוסים, זה תירוצים כאלה שלי כבר. האם אני ממליץ על הקאט? בינתיים קשה לי להגיד, כי אני עוד לא ניסיתי בקרב עצמו את הקאטות האלה. אבל לפי מה שאני רואה עכשיו, כן. בעתיד אני רוצה לשנות את החלק השני, את הקאט עצמה, את העקב הזאת, אני רוצה לשנות, אולי אני אעשה אותה מפולימר קשיח, אבל יותר דקה פה, ופה אני אלביש גומיה, גומי יפה, אבל זה תכנון לקדימה, אני לא יודע אם אני אעשה את זה או אעשה את זה, אבל נראה לי שאני הולך על זה. יהיה מין שדרוגון כזה. עכשיו, הקאט היא מאוד יציבה, מאוד אגרסיבית, מאוד קשה. אהבתי את זה, זה באמת קאט מאוד חמודה, גם יש לה לוק פנטסטי, חבל על הזמן. מאוד, זהו נראה לי רבותיי, נראה לי זהו. קאט מאוד סקסית, בסרטונים הבאים אני כבר אעשה ממש, כבר כשאני ארכיב את זה על הכלי, גם עם מערכת של מיינקראפט בפנים, וגם על פרוטאוס אולי נבדוק, לא יודע, נראה. וזהו, תודה רבה לכם חברים, לא לשכוח לשים לנו לייקים, סובסקרייבים, זהו, תרגישו טוב, יאללה ביי.